המטרה הגדולה זה למנוע מעבר של מסתננים ופח"ע מאזור דרום הר חברון למדינת ישראל באזור שהיה פתוח לחלוטין. בשטח בפועל קורה מבצע בשיתוף עם חתמ"ר יהודה, עם מודיעין, חטיבה ואוגדה. בעצם הנחתנו בשטח הרבה מאוד כוחות הנדסה וכוחות צמא. אנחנו פורצים ציר ומכשול, ובעצם יחד עם כוחות בשטח מגנים על גזרה שלפני מספר חודשים הייתה פתוחה לחלוטין. אני מאמין מאוד במבצע הזה, אני מאמין שזה הולך למנוע מעבר של פיגועים וגם מעבר פלילי. זה מרחי הבריאות שלנו.